לפעמים אנחנו מזלזלים במעשה קטן. נו, ויתרתי לו. נו, עשיתי איזשהו מעשה של חסד. מה זה כבר משפיע? מה זה כבר עושה? תקשיבו טוב. אחד מגדולי הדרשנים, אדם אחד המבוגרים היום כבר, קוראים לו רבי ינקלה גלינסקי. אדם זקן, אדם לא פשוט, אבל אישיות מדהימה, מדהימה, מדהימה. פעם הוא סיפר לנו שלצערו הרב הוא היה בגלות בסיביר. סיביר. קיבל עונש, תקשיבו טוב, ידידיי. 3 ימי צום. 3 ימי כיפור. בלי ארוחה מפסקת, איך אתה יודע משהו טוב. לא. 3 ימי צום. לשבירת הצום, נתנו להם איזשהו מרק דלוח, מסכן, קצת מים אחורים, עם טעם שאני לא יודע מה, אבל בטח לא של איזה מרק גולמה. זה מה שהיה. אבל הוא הסתפק בזה. שבירת הצום, 3 ימים, הוא מרעב, צמא. מכניסים אותו לחדר אחד, מקבל צלוחית עגולה, ובו המרק המזעזע, שכרגע הוא מבחינתו הוא מעדן מלאכים, הוא מתחיל לאכול, לשתות את המרק. כפית אחר כפית. פתאום, תוך כדי שהוא עם הכפית עם המרק, הוא שומע מישהו נכנס לתוך החדר. הוא ממשיך לאכול, תן לאכול, הוא רעב, 3 ימים לא אכל, אבל הוא מרגיש שתי עיניים ננעצות לו בגב. כאילו מישהו נכנס לו עם העיניים לתוך המרק. הוא מסתובב אחורה, הוא רואה אסיר נוסף, קראו לו חולב. האסיר הזה גם קיבל אותו עונש, 3 ימי צום. אבל הוא היה רק ביום השני שלו, והוא מרגיש שהאסיר הזה רוצה את המרק, רוצה את המרק. העיניים שלו נכנסות, תן לי קצת מהמרק, תן לי מהמרק. עכשיו ינקלה אומר לעצמו, אני לא נותן לו, מה קרה? שיחכה 3 ימים בדיוק כמו שאני חיכיתי. הוא ממשיך לאכול. אבל הוא מרגיש פה על העורף שלו את הנשימות של השני. הוא רוצה מהמרק. עכשיו פה הלב היהודי מתעורר. לתת לו או לא לתת לו? מצד אחד תן לו. מה אם היית במצב שלו לא היית רוצה לקבל? תן לו כפית מרק! מצד שני מה, נפרר שלו? לא רוצה לתת לו, אני רוצה לדאוג לעצמי. מה אני עכשיו צריך? אני רעב, אני צמא, אני רוצה לשתות. לתת לו, לא לתת לו. לתת לו, לא לתת לו. בסוף, נתן לו. נתן לו. אמר לו, חולה, בוא, תהיה לי בריא, צא לי מהמרק. בוא, שב, שב, בוא, שב. בוא, כפית לי, כפית לך. כפית לי, כפית לך. שיתף אותו, נתן לו. וכאן לכאורה הסיפור נגמר. פרק א'. עברו חלפו שנים. רבי ינקלה גלינסקי כמובן השתחרר מסיביר ועלה לארץ. מספר שנים לאחר שהוא היה בארץ, אחד מגדולי ישראל החזון איש, אחד מקדושי ישראל, קורא לרבי ינקלה גלינסקי ושולח אותו למשימה לתוך אותם מקומות שהגיעו העולים החדשים, בעיקר מתימן, כל מיני מעברות כאלה ואחרות. הוא שולח את רבי ינקלה גלינסקי לבדוק ולשאול את המשפחות שמה, מי רוצה חינוך דתי ומי לא. וכל מי שרוצה חינוך דתי, תדאג להם אחרי זה להמשך קשר. רבי ינקלה גלינסקי מגיע למעברה, המעברה סגורה ומסוגרת. יש שם חבר מהשומר הצעיר, חבר צעיר, הוא לא, דוס דוסון, מה אתה עושה פה? מה אתה מחפש כאן? הוא אומר, אני באתי פה, חינוך דתי, מה עשו? הוא לוקח את הרעיים שלך ואוף, אוף אתה פה! אתה לא נכנס לפה, ואם תיכנס לפה, אתה לא תצא מפה. רבי ינקלה אמר, אין בעיה. אם לא הלך בטוב, הלך במוטב. הוא חיכה שיהיה לילה, התגנב מתחת לגדר, נכנס פנימה, התחיל לדפוק בחדרים, בפחונים, לשאול איזה משפחה רוצה חינוך דתי, ואיזה לא. ומי שרוצה חינוך דתי, נעזור לה, לפחות ניתן לה מה שהיא רוצה. אבל הוא לא הכיר את החדרים. וגם אלה, על הפחונים, אין שלטים, משפחת ככה וככה. אז באחד החדרים שהוא דופק, זה החדר של השומרים. הוא פותח את הדלת, השומרים עומדים, וואי, זה אורח! כנס, כנס. תפסו אותו, שמו לו אזיקים על הידיים. עכשיו, שם! עכשיו אנחנו הולכים ללמד אותך כזה בית ספר שלא לא תשכח! או כן תשכח, איך קוראים לך? ינקלה הזה יושב בפינה, אומר, בורא עולם לא יעזוב אותי, שם לא עשיתי את זה בשבילו, אני לא, זה בשבילי, אין לי מה לעשות פה. אני רוצה לטובת ההורים, לטובת בורא עולם. אבא, אתה לא תעזוב אותי. רק השומרים אומרים לו, חכה, חכה, אנחנו עוד ילדים, חכה, יבוא המפקד שלנו, זה בית ספר יעשה לך, חכה, חולב יגיע, נראה מה יהיה. לא, מה חולב? מאיפה השם הזה מוכר לי? פתאום מגיע ג'יפ, יורדים 2 חבר'ה ככה רציניים, אחד מהם מסתבר שהוא המפקד שלהם, כולם נעמדים דום ברגע שהוא מגיע.
אומרים למפקד, תפסנו פה איזה דג שמנמן, יותר נכון שחרחר, אולי נטפל בו? המפקד מסתכל על הביאנקלה, הביאנקלה מסתכל עליו, אומר לו, חולד! אתה זוכר אותי? מסיביר? חולד בא אותו, יאנקלה! אח שלי! חיבוקים, נשיקות, מדהים. אומר לו, חולד, תגיד לי, יאנקלה, מה אתה עושה פה? באתי פה משפחות, מי רוצה חינוך דתי ומדתי. אומר לו, למה אתה יושב פה? למה בחושב? החברה האלה לא כל כך... אומר, מה זה לא כל כך? תדע לך, ינקלה, אני חי בזכותך. אני באותו יום שהייתי יומיים בצום, רציתי כבר להתאבד. לא יכולתי יותר, נשברתי. הכף מרק שלך החייתה אותי. הכף מרק שלך נתנה לי כוח להמשיך. אמרתי, יש אנשים כאלה בעולם. אני ממשיך לחיות. אני חייב לך את החיים שלי, ינקלה. מה אתה צריך פה? משפחות! תרימו את הגנרלטורים, תעירו פה את כולם, מי רוצה חינוך דתי? יצאו משם הרבה מאוד משפחות, שאת הילדים שלהם שלחו לחינוך תורני, דתי. רבי ינקלה אמר שהיום יש כבר נכדים, אולי עוד מעט כבר יהיו נינים, של משפחות שבנו בתים של תורה. הוא אמר מספרים אדירים של כמויות של משפחות. הכל בזכות. איזושהי כף מרק אי שם בערבות סיביר. מי היה מדמיין? תזכרו את הכלל הזה, אבל אתה עושה מעשה טוב, אתה מוותר, אתה נותן! אתה לא תפסיד לעולם. עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים.